טלי, בבקשה אלוהים, שיהיו 3 שנים שקטות. בתוך חודשיים הגיע שבילי נדבק תומר, כל כך נהרגתי. איך אלוהים לקחנו אותך? אך יד שתמיד איחד את כל המשפחה, שנדאג שנהיה יחד בחגים. במסיבת גיוס שלך דיברת על חוויה, ואמרת שאחד הדברים הטובים שיש זה חוויה של המשפחה, שכולם יושבים יחד בכן, בסוכה, בליל הסדר, בחגים ובאירועים. הדבר החשוב לך זה האחדות של המשפחה, שכולם תמיד יהיו מאוחדים. בכל מקום שהיית, רצית שכולם יהיו מאוחדים, שלא יהיו סכסוכים בקהילה, לא בעם, שיהיה שקט, שכולם יהיו ביחד. מבטיחה לשמור על האחדות ועל הדרך שלך, אמיתי. תהיה עכשיו קרוב לסבא. שני צדיקים עובדים ויקרים של המשפחה במקום אחד.